שלום לרב דנסור, מה שלומכם הרב? ברוך השם, ברוך השם, חודש טוב. חודש טוב, ברוך, אנחנו שמחים מאוד שאתם איתנו על הקו, המאזינים שלנו משאירים הודעות כאן בלי סוף, מה קרה לרב דנסור? טוב, בסדר, אז הנה אני כאן, אני רוצה באמת לומר משהו חשוב. בתקופה האחרונה אנחנו... אני נאלצתי איפשהו ככה למשוך את ידי את השידורים, לבדוק טיפה יותר את עצמי, לבדוק בבתי הנפש ולעשות חיפוש יותר אמיתי ומעמיק ולראות עם מי אני מתעסק. בקשר לשבטי ישראל, אז אני באמת הגשתי לפני רב חיים קניבסקי את חומר הראיות שהצטברו אצלי. ישבנו איתו הרבה זמן, גם אני, גם הרב בן סניור, והבאתי עדים שהיו בניגריה וראו 55 בתי כנסת וכו'. ובאמת רב חיים קניבסקי ראה את זה ומאוד התרשם ופסק גיור לחומרה ופסק לעזור להם, השבטים. השבטים זה עניין אחד בפני עצמו, שבאמת ברוך השם השנה גילינו יהודים באפריקה. מידך, כל הגילוי הזה התחיל עם, עם, עם מלך האי שהגיע לכאן. ואני באמת, כמו שסיפרתי, מתחי ויכוחים איתו, הוא טען שהוא השתכנע ושבאמת הוא רוצה ללכת בדרך השם ולעבור תהליך של גיור. ואני לתומי אמרתי שאני לא מתעסק עם נושא של גיור, לכן לקחתי אותו לגדולי ישראל כדי שבאמת יכריעו בעניין. היום אני מבין שמתוך ההיכרות שלי איתו, מתוך ההיכרות, הוא גר אצלי חודשיים בבית, היה אצלי תקופה ארוכה, מכיר את הסיפורים עם האיש, שבמקום ללכת באמת כמו שצריך בדרך השם ולעבור את התהליכים בצורה בריאה ונכונה, הוא עדיין אוחז מכל מיני תקסים באפריקה שהם תקסים מבחינתי אליליים. הוא טוען שיש להם שם איפוד, אנחנו בדקנו את הנושא של האיפוד, אפשר גם לראות את זה באינטרנט, רק לצורך העניין, צורך הבירור, מה שאין לזה, זה לא דומה ולא קרב זה לזה כל הלילה. פשוט מאוד כל פעם, במקום לבוא ולהישמע למה שרבנים אומרים, ולקבל בענווה תכתיבים כדי לעבור תהליך גיור כמו שצריך, הוא פשוט הכתיב והפעיל אותנו והפך אותנו למין עבדים שלו ודרש מאיתנו כל מיני דברים בשם האיפוד ובשם הזה, והשם מדבר איתו ופתאום הוא מתחיל לדבר, לדבר איתי כך שם לא אמר לי כך, השם אמר לי כך ולפתע פרצה התופעה החדשה שבה אנשים התחילו לומר שהוא מלך המשיח והוא די דאג ליצור את האשליה הזאת, זאת אומרת הוא לא תמן ידו בצלחת, מדי פעם הייתי שומע ממנו האישה הזאת אמרה לי שאני מלך המשיח, וואו, היית מאמין, ועמידת, כן. העניין שלו היה, אבל לאט לאט גילינו יותר ויותר דברים שהם באמת הזויים, והייתה לו איזה מין, היה לו איזה מין רצון בסופו של דבר שימליכו אותו פה למלך בשילוח, והוא יוריד את הכתרים, וקיצור, איפשהו ראינו שבן אדם לא בדיוק מכוון ליבו לשמיים. הוא מכוון ליבו להמליך את עצמו כמלך מלכי אפריקה שהוא לא, כי אין באפריקה מלך, אין ארגון כזה של מלכי אפריקה, אחרי בדיקה. הוא טוען שהוא מלך מלכי אפריקה. אני דיברתי גם עם אנשים מאוד מאוד, מאוד חשובים באפריקה, או בן של מלך, גאנה. בכלל בין גאנה לטוגו אין אפילו גבול, פשוט הגבול הוא זה נהר. ופשוט מאוד הם אמרו לי, בין המלך הזה שאל את המלך עצמו, המלך אמר אין כזה דבר, לא שמענו על האיש, לא היה ולא נברא. אני ראיתי שבעצם ההתנהלות שלו, התנהלות של מאחורי הגב, גם מאחורי גבי, הוא עושה כל מיני מהלכים לא יפים. ובאיזשהו שלב הגעתי למסקנה שמדובר בשרלטן, שאני חייב להודיע את זה לעם ישראל, כמו שהודעתי דברים טובים, וצריך להודות על האמת, ולומר שבעצם הוא ניסה לזייף כאילו הוא באמת יוצא מנצרות, ומנסה איפשהו ליצור, לחדור לתוך עם ישראל, ומי יודע לאן להגיע. אני,
כשהתווכחתי איתו, זה באמת היה לי קצת מוזר שלושה ארבעה מפגשים של ארבע שעות לוויכוח, הוא פתאום ככה קם והודה, אמנם הוא קרא את הספר. אבל היום אני מסתכל על זה ואני שואל, רגע, אולי הכל היה מתוכנן אצלו. הוא תכנן להגיע לירושלים, אבל ולעשות כל מיני מעשים כאלה ואחרים, הוא רק חיפש את ההזדמנות כל הזמן. אני היום רואה תוכנית מתוכננת, מסיבה אחת, כיוון שהיה לי ויכוח עם מלך חיים, אני טענתי שצריך להביא את השבטים, שומרי תורה ומצוות, את המנהיגים שלהם, שהקהילה החרדית תראה, תתפעל, ותבין שיש אנשים שממש שומרי תורה ומצוות עם השבטים שלהם באפריקה, וזה קידוש השם, ואז באמת, יהיה חיבור, אפשר לדבר על קידוש השם. הוא נורא כך כשאמרתי לו את זה, והוא אמר לי, טוב, אז תעשה אתה, אני קיבלתי מהשם, השם אמר לי, להביא את מלכי אפריקה. עכשיו, מלכי אפריקה, אנשים מאוד מאוד חילונים, חלקם נוצרים, חלקם מוסלמים, ובכלל לא מעניין אם אתה רוצה להביא גם מוסלמים, גם נוצרים, גם... אני טענתי בפניו שאם הקהילה החרדית יראה כזה דבר, זה ינעל דלת בפני השבטים האמיתיים של אפריקה. אז זה לא כל כך עניין אותו. שכנראה הוא לא כיוון ליבו לדברים הנכונים, לא כיוון ליבו לשמיים, המטרה שלו הייתה ליצור אותו מיתוס, ליצור את האגדה, ואולי אפילו, לא יודע, מבחינתי, ללכת בדרכו של אותו האיש, כאילו, לנסות איפשהו ממליך את עצמו. אתה מבין, ירושלים זה אגדה, זה בשילוח, הוא ביקש שהוא יוריד את הכתר ונשות ישראל, הוא ביקש מכמה אנשים שיאספו תכשיטים כדי שיזרקו לו לתוך הכתר. אני התחלתי לראות פה גם משיחיסטיות, גם סכנה של נביאות שקר וסכנה לעם ישראל. מכיוון שאני בעצם קידמתי את הנושא, וקידמתי את הנושא של השבטים, ובאמת היו דברים, הדברים היו מעורבים טוב ורע. כשהוא נכנס לרב חיים קניבסקי, אני רציתי לשאול את רב חיים קניבסקי אם לעזור לו בגיור. רב חיים קניבסקי בעצם לקח את זה למקום שבו הוא רוצה כן לברך או לא לברך, ואז הוא שאל אותו האם הוא מלך. אני לנגד עיניי הוציא את הפספורט שלו. הפספורט הזה, באמת היה כתוב שהוא קורא מלך טוגו, אבל הפספורט הזה הוא אינוולד, הוא לא בתוקף. אני ראיתי את זה אחר כך בבית, שהפספורט הזה לא בתוקף. חוץ מזה, פספורטים היום אפשר לזייף, אני יודע שבמקסיקו מזייפים מסמכים, ובכלל אמרו לי אנשים שעובדים עם זרועות הביטחון בישראל, שאפריקה, אפריקאים יודעים לזייף אפילו את הצל שלהם, לא רק את עצמם, גם את הצל שלהם. אז ייתכן מאוד שהוא יראה לו פספורט מזויף, לא בתוקף. כי הוא שאל אותו אם יכול להרוג, היום ברור לנו שאין לו... הוא לא מלך שמופיע, ישנו פרופסור בטוגו שמנע את כל השושלת. אין לו שום סיבה לא למנות דווקא אותו, הוא פשוט לא מופיע בשושלת המלוכה שם. הם כולם נוצרים קתולים. בכלל, כשהוא מדבר על זה שבתי הספר לימדו שהם יהודים וכך לימדו אותם בתי הספר, זה לא נכון. אני קיבלתי מכתב מאנשים מטוגו שהתקשרו אליי ואמרו לי, על מה הוא מדבר בכלל? מי זה האיש הזה? תגיד לנו באיזה בית ספר הוא למד. אני רוצה לנסוע, כתב לי אחד, היום קיבלתי מכתב, אני רוצה לנסוע לאותו בית ספר שהאיש הזה למד ולראות את הספרים שם. לא לימדו אותנו מעולם שאנחנו יהודים, אנחנו לא יהודים. אז הסיפור שלו, תמיד הוא סיפור קצת הזוי. אנחנו, יש לנו גם את רשימת, לא רק רשימת המלאכים, 17 המלאכים, שמגיע עד לפולי בבא, והיום, משנת 97 עד היום, מי שמולך שם זה פולי בבא, שזה בעצם לא מלוכה ממש, זה צ'יפיות, אין מלוכה בטוגו. דיברתי עם מלך מגנה שאמר לי, אין מלכים בטוגו, זה צ'יפים. והוא מלך בגנה, וממש במדינה סמוכה. אנשי ביטחון בישראל כאן בסופו של דבר חקירה, ואמרו שהם לא, עובדים 30 שנה באפריקה, לא שמעו עליו ולא כלום. דן לימור ועוד הרבה אנשים אחרים שפשוט הגיעו, באו למלון המלך דוד,
ישבו לידי, דיברו איתי, ולא רצו לדבר עם המלך בכלל, ופשוט נעלמו, אמרו, באנו בשבילך, לא באנו בשביל המלך, אנחנו יודעים שאתה כנה, אמיתי, אתה רוצה לעזור באמת לשבטים, יש שבטים באפריקה, המלך הוא לא מלך, הוא סתם הוקס, ופשוט נעלמו. מה עם הדברים שראינו בסרטונים על הפירות שלו ב... אני רוצה לומר לך משהו, הנה אחת מהדוגמאות המופלאות של כוחו של אינטרנט. אפשר לזייף הכל, אפשר לרמות הכל, זה לא בעיה לזייף דברים היום. אני אשאל אותך שאלה פשוטה, כמה דברים העלו אצלי סימני שאלה, אבל אני לא יכולתי להכריע כל כך מהר, אני צריך לשתוק, לבדוק, לרדת מכל הדברים האלה כדי באמת לראות אם אני לא טועה ומטעה, ולצערי בעניין של המלך, זו באמת טעות. אני אסביר למה... זו הייתה טעות, אין מה לעשות. נכון, הוא בא, הוא שיחק אותה, והמטרות שלו לא היו מטרות כוונות תיאורות, כי בעצם התוכנית שלו בחג סוכות הולך לנעול את הדלת. הקהילה החרדית תמתח ביקורת על, על, על איך כמה גויים הם נראים, ואיך הם, ואם אלה השבטים שלנו. שבעצם זה יעשה בדיוק את הפעולה ההפוכה, זה ינעל דלת, יעשה חיול השם ולא קידוש השם. קידוש השם היה אם מביא את השבטים שבטי האיבו, והם מסכים לפעול איתי ועם הרב חי, רבה של שבט האיבו שנמצא פה בתל אביב, אבל גם אני וגם הרב חי היינו תמימי דעים, שצריך להביא אנשים עם תליתות, עם ציציות, אנשים עם כיפות על הראש, עם שומרים תורה ומצוות, כדי לעשות את הקידוש השם הזה ולפתוח לדלתות, את הלב הישראלי, להבין שיש שבטים באפריקה. להתחיל לפחות לחקור את העניין, לבדוק את זה בצורה יותר נכונה. ההתנהלות שלו, של חוז באיזה טקס, בוא אני אסביר, אני אתן דוגמה קטנה. כן, שבוע שעבר התקשרה אליי מישהי שאמרה לי שיש לה דיבוק, וש... היא הלכה רבנים כבר הרבה שנים, היא סובלת עם כתבים חזקים ונוראים בבטן, והיא יודעת שיש לה דיווק, היא מרגישה את זה, והרבנים לא הצליחו להוציא את זה, זה דיווק ממנה. והיא שואלת אותי, תשמע, אני יודעת שיש איזה מלך, אולי המלך הזה יכול לברך אותי. אני, אתה יודע, קצת גיחכתי, אבל לא משנה. אמרתי לה, בסדר, כדי שתרגיש טוב, וכמה ימים אחרי זה היא שוב פעם מתקשרת. כי התקשרה הפעם השנייה, היא שאלה אותי, נו, דיברת עם המלך, אני מרגישה לא טוב, אני ממש חולה, אני ממש מרגישה כאבים, הדיבוק מפריע לי. אז אמרתי איתו, כשאני אדבר עם המלך, אני אגיד לו את זה. דיברתי איתו. הוא מיד ביקש את השם שלה, אבל דיברתי, הוא רוצה כאילו להתפלל עליה, בסדר. למחרת בבוקר מתקשרת אליי המזכירה שלו, שהפכה להיות המפקדת שלי, כן. אמרתי, המלך ביקש, כן. זה בא בצורה של, כאילו, המלך אמר, הרצל אמר, כן, שתביא לי את המספר טלפון ואת השם שלה. נתתי. היא התקשרה אליה ואמרה, תשמעי, את יודעת, המלך יש לו אפוד, ו... והוא מדבר עם השם, ושם הכהנים, והם אומרים שיש לך דיבוק. בכלל, אני אמרתי למלך שיש לה דיבוק, זה לא אפור, זה לא כלום, זה השקר. אבל לא משנה, העניין הוא שהיא ביקשה בשם המלך כספים, היא ביקשה בשם המלך כספים ממנה, שתתרום לאפריקה, הם יעשו שחיטה, אני לא יודע למי, לסעירים, לזה, לדימונס, לשדים ורוחות באפריקה, והתפללו עליה באפריקה, כן? אחרי שהם ייתנו לילדים ועשו שחיטה, ייתנו את הבשר שחיטה ועשו כל מיני תקסים למיניהם. אני רואה שהוא לא נוטש את אפריקה בענבה ומתחבר ליהדות, אלא אוחז בשני הסעיפים, בטוח שמה שיש לו שם זה האיפוד, גם אם אין פרה אדומה וגם אם אין קדושה וטהרה וגם אם אין שום דבר. אני הסתכלתי על האיפוד הזה, זה מדובר בסך הכל על חבל ארוך, שמצד אחד יש שישה אבנים על החבל, מצד שני יש עוד שישה אבנים, והם מחזיקים את זה מהאמצע, כך ששני הצדדים נופלים כלפי מטה, והם זורקים את זה לארץ, וזה לא נראה כמו האיפוד שלנו. אני לא יודע למי, אם זה לא witchcraft, אם זה לא עבודה זרה, אם זה לא כשפים של אפריקה,
עכשיו לקחת מישהי והיא אומרת, תשמע, את צריכה להצטרף לארגון שלנו, ואת צריכה לתרום לנו, וכך יצא דיבו, זה ניצול. אני רואה בזה ניצול, אני רואה בזה גם ניצול שהוא לא רוצה לומר לי, אלא מאחורי הגב, וגם אומר למזכירה, אל תגידי לרב אסור. לא, לא, ביקורת רבנית לא מעניינת אותו. מה שעניין אותו זה דווקא כספים בכל מקום. הוא פגש אנשי עסקים ש... מישהו בשם בני בורט שלקח אותו ונסע איתו לערבה כדי להראות לו איך מטהרים מים, איך מביאים אנרגיה סולארית לכפרים, אז כל מיני טכנולוגיות שכשהוא יחזור למלכותו כביכול הנעלמה, אז הוא ובנסיעה הזאת של ערכה בערך חצי יום, הוא הספיק לבקש מאדם אחד 30,000 דולר, אדם שני 50,000 דולר, אדם שלישי 100,000 דולר. הם דיברו ביניהם ופשוט לקחו אותו, שמו אותו בזאת תחנת דלק עם המזוודות שלו, זרקו אותו שם והלכו. ופשוט מאוד, כשהתקשרתי להגיד למה לא, אתם לא מכבדים אותו, למה זה לא, למה זה קורה, הוא פשוט מאוד איש מתנהג כמו נוכל, שאנחנו מכירים באפריקה, יש הרבה אנשי עסקים באפריקה. קצור, הוא מתנהג כמו שרלטן, כמו משנרר כפייתי. מכל דבר שהוא פוגש, מבקש ממנו כסף, שכן פה, מבקש ממנו 100,000 דולר. זה לא יכול להיות, גם לא בתור מלך שהוא התחיל לשמרר ככה, וגם לא להתבזות ככה. וגם אם אני מאיר לו שהוא מתבזה שוב ושוב, הוא לא יכול לחדול מזה, כי הוא פשוט משמרר כפייתי. אבל לא, לא, זה העניין, אנחנו יודעים שהוא פשוט מסמס בשבת, אנחנו רואים שהוא משתמש בוואטסאפ בשבת, אפשר להיכנס ולראות מתי נכנס הפעם האחרונה, אתם יודעים, אז הוא לא שומר את מה ש... גם אם הוא היה סבור שהוא יהודי, ושעכשיו הוא רוצה לשמור והכל, אבל בעצם הוא טוען שהוא יהודי, אז הוא שמור. והוא למד את הדברים, עצמתי לא רע, זה לא מתעניין ברעב, והוא טס ומטייל לו בעולם, וכל מה שמעניין אותו זה איך להמליך את עצמו, ליצור את המיתוס ואת האגדה בירושלים, כמו ישו. אני רואה פה סכנה גדולה, שיכולה להתפתח לכיוון ניסיון להקים דת. תבין, בעיקר דת כזאת שהוא הלך לבדואים בבאר שבע וכשהם יבואו לטקס, הוא הלך ליריחו לערבים וכשהם יבואו לטקס, הוא הלך לחבר בדימונה קרא להם שיבואו לטקס, הוא רוצה שכל העולם יבואו, נוצרים, יהודים, מוסלמים, כולם יבואו לטקס. התיאוריה הזאת מוכרת לי, היא מוכרת לי מהאידיאולוגיה של הבונים החופשיים, הניסיון ליצור דת עולמית אחת, ובעיקר בירושלים. כן. עכשיו, אני מסתכל באינטרנט, אני רואה דברים מוזרים. אני רואה, למשל, אחד מהדברים זה שהוא חבר במסדר שנקרא Knights of Malta. כן? הגיבורי מלטה. גיבורי מלטה זה מסדר של הבונים החופשיים. רואים אותו קורא בערך לפני מלך בלגיה. המלך בלגיה שם את החרב על הכתף. וכל הרעיון של המסדר הזה זה שבעצם זה כיבוש ירושלים של הצלבנים, כיבוש ירושלים. היום זה שודרג כנראה בדרכים אחרות יותר מתוחכמות, ומישהו פה בנה לו תוכנית, והתוכנית היא פשוט כיבוש אחר של ירושלים, אתה מבין? בדרכים תיאולוגיות, בדרכים יותר מחוכמות, ונסיים פה, הסכנה פה היא גדולה, לכן הוא כל כך התנגד שנביא את שבט ההיברו עם כל הצדיקים שלהם וכל הזה. ההפך הוא נכון, פה הוא רק יערוס לסגור את הדרך לאפריקה, במקום כל זה, הוא פשוט רוצה פשוט שימליך אותו, כן, למוחי אפריקה, למרות שזה לא כך. איך הרב שמיר רוזנברג מתחבר פה לעניין? הרי כל הזמן הוא בפיסות ובחיבורים מן השבטים בכל העולם, מה הוא... תראה, הרב רוזנברג בענייניו, בענייני עסקים, לא תחתם. קודם כל בענייני עסקים. כמובן שהעסקים שלו קשורים בשבטים, וזה התחיל כך לפחות, והוא מנסה איפשהו לפתח את זה לכיוונים נוספים, ובסדר גמור, הוא איש באמת טובת עם ישראל עומד לפניו, איש צדיק. אני גם כרגע מקבל, אנחנו מקבלים פנייה, קיבלנו פנייה מפשטונים, פשטונים שרוצים לעבור תהליך גיור ורוצים להיות יהודים. ויכול להיות שאנחנו נפגש איתם, עם חלק מהם לפחות, אולי לא בארץ, אבל על סלוודור, הם הגיעו לשם,
רוצים לראות מי האנשים ומה הרמה התורנית שלהם, ובכלל יש על מה לדבר. אבל לא, אני לא הולך לבד, זו קבוצה של יהודים שהם כולם, אתה יודע, חלקם דיינים, חלקם אנשים מכובדים שהולכים לשם. אבל זה עוד עניין. כאן כרגע, אתה יודע, יש לנו מקורות ששבטים נמצאים באפריקה. דיברנו על זה הרבה. סנהדרין, צדיק ד', תוספות יום טוב, רש"י, יש לנו את הנביא ישעיה בפרק י"א שמדבר על זה, ויוסיף השם שניתי את ידו לקנות את שער המושר מכוש ומאלה ומשינה. זה לא, זה ברור שיש שבטים. אני מפריד כרגע הפרדה גמורה וחלוטה בין המלך לבין השבטים. המלך נתן לנו את ההזדמנויות שיעבור את התהליך כמו שצריך. אנחנו לא רואים שהוא עובר את זה כמו שצריך. אנחנו גם לא, אנחנו גם רואים התנהלות של נוכל, של שרלטן, של אדם לא ישר, שעושה דברים מאחורי הגב, של אדם לא נאמן. למשל, סתם, אני אקח דוגמה קטנה של גם כן מהיום להיום. הם תכננו הרצאה בלונדון. בלי שאני ידע. עכשיו, מה המטרה? כמובן, להטרים את הקהילה, לכסף. המלך נותן הוראה למזכירה לא להגיד לרב אסור שיש טקס בלונדון, אבל להגיד לרב אסור שצריך המלצה מהרב רומפלר כדי שהקהילה שם תתרום. רב רומפלר בוודאי לא יחתום. אני אגיד לו אם הוא ישמע אותי, בוודאי שרב רומפלר ילך לפי מה שאני אגיד לו, כן, אנחנו ידידים טובים, אנחנו מדברים הרבה שעות, אנחנו באותו ראש ובאותה דעה, ורב רומפלר לא ייתן לזה יד, אתה מבין. וברגע שאני, אני לא ידעתי בדיוק למה הם צריכים את המכתב הזה, כי הם לא אמרו לי שיש להם. מתברר שפשוט אין להם שום עניין שאני אצג את המלך. יש להם עניין שיובל עובדיה יצג את המלך בלונדון. למרות, כן, להחליף את מה שנקרא פרה, פרה בפרה, כן? שמי יציג את המלך הזה? רב יובל עובדיה. רב יובל עובדיה, דיברתי איתו, אמר לי בשום פנים ואופן, אני לא עושה כזה דבר, מה לי ולזה, כל העניין הזה, זה לא קשור אליו. אבל לא משנה, הם, יש להם מאוד מאוד עניין להוריד אותי ולשים מישהו אחר שבאמת ייצג את המלך. גם אם בארץ לא יכולתי, כל פנים, לא יכולתי כמו שבית הדין, שרב קרליץ אמר לי לא לעלות על הבמה יחד איתו, בסדר, אז נכון לעכשיו, לעת עתה, עד שיתברר מי הוא ומה הוא, אבל כל פנים, תדווחו לי, תודיעו לי, למה אתם צריכים את ממני המלצות. לא, לא, המזכירה קיבלה הוראה, לא נאמר לי, ואני יודע את זה מכיוון שהחברה שלה פשוט צריכה להתקשר, אז אמר לי, שמע, בסוף, המלך אמר לה לא לומר לך שיש הרצאה בלונדון. אבל יותר מזה, אני מקבל טלפון מלונדון. שואלים אותי, רגע, רב אסור, אתה מסכים לזה? ורב רומפלר יסכים לזה? ובאמת אמרתי בשום פנים ואופן לא. שהמלך נותן הוראה לא להגיד, ושהכל נעשה מאחורי גבי, ואז אין פה ביקורת תורנית. הם רוצים רק את ההמלצות, בלי, כדי לעשות עם זה התרמות וכספים, ואני רואה בזה ניצול לא יותר מאשר שרלטנות לשמה. וגם אם הטענות הן טענות של, אני לא יודע מה, להביא את המלאכים, אם הם באמת מלאכים שישלמו לעצמם. הרעיון של לשלם שהעניים בישראל ישלמו עבור אותם מלאכים, הוא רעיון עלוב שהמטרה שלו היא לעשות רושם עליהם, כדי שהם יראו כביכול שהוא עשה את זה, ושימליכו אותו פה בשילוח. האלבון הצורב הוא פשוט, תשמע, אני באמת באתי בתום לב כדי לעזור לאדם שכביכול יצא מהנצרות ורוצה לעבור תהליך גיור. ואני מקבל את ברכת רבי שמואל הרבך וברכת רב חיים קניבסקי לעזור לו בגיור. אני עוזר לו. במשך הזמן אני מגלה בעצם מי הוא באמת ושהוא רימה את רב חיים קניבסקי הוא לא אמר לו אמת. רב חיים קניבסקי לא אשם כל כך, האיש רימה אותו.
אני בעצמי לא יודעתי מה הוא הולך לומר לו, אני גם לא יודעתי מה הולך לשאול אותו, אני גם לא יכול לראות הלכה לפני רב חיים קניבסקי, אני גם לא שאלתי, לא אמרתי לרב חיים מה לשאול ומה לא לשאול, מה כן לשאול. אנחנו בעצמנו היינו למטה, וכששאלו אותי אם לברך, סגני ראשי העיר של בני ברק, אז אמרתי, בלי שם המלכות, כי רב שמואל הרבה הרבה בלי שם המלכות, כי זה ספק. אז רב חיים קניבסקי עשה מה שהוא עשה, זה היה בתחילת הדרך. אני הסתכלתי על הדברים, אמרתי, וואו, רב חיים דרך, אז זאת אומרת שזה כנראה אמיתי. אבל בעצם רב חיים רומה על ידי האיש הזה. האיש הזה פשוט נוכל מקצועי. שזייף את הפספורט ואמר שהוא כן יכול להרוג, והכל היה שקר. אתם אומרים שרב חיים קניבסקי בעצם ברך בכלל בתורה. היום אני אומר כן, מה זה, תראה, זה משגג. הוא הוטעה. הוא רומה. גם אני רומתי. אנחנו רומנו על ידי אדם שבא וטען שהוא יכול להרוג ושיש לו כוחות, שיש לו צבא ושיש לו חיילים ואין לו כלום, לא דובים ולא יער. האיש, היום אני יודע את זה. היום כל מי שמקורב אליו היה מספיק מקורב אליו הרבה זמן, יודע שאין לו כלום. צבא ולא חיילים ולא שום דבר, בקושי הוא יכול לחיות, הוא צריך את ההלוואות של אנשים, את התרומות של אנשים. לא שייך בכלל, נגיד כזה דבר. אז תראה, אני יכול לומר ככה, תשמע, אני נורא נפגעתי אמנם שיצאו נגדי, כי אני באמת, מה שעשיתי, כל מה שעשיתי, עשיתי לשם שמיים, אבל בסדר, במה שקשור למלך, אני חושב שאנשים צדקו, ואני מודה על האמת, ואולי זה ראש חודש אלול, אולי זה הזמן לקום אחרי ברור, ולומר, אוקיי, הוטעתי, רומתי, גם רב חיים קניבסקי רומה והוטעה, ואולי גם זה הטעה אותנו בסופו של דבר. אבל האם באמת יצא מזה איזשהו דבר טוב? בלי שום קשר לזה שהוא קשל, ולא, כנראה לא כל כך מעניינו הגיור התהליך, אני כן חיברתי אותו רב חיים קניבסקי לבית הדין של הרב קרליץ כדי שיעבור אותו שם תהליך גיור, הוא בכלל לא יעמוד בסטנדרטים, הוא לא, כרגע הרב ויזל ירד ממנו גם כן, כאילו שהוא לא עומד בכלום, הוא מלא סיפורים הפוכים וסותרים, חוסר קונסיסטנטיות, חוסר יושר. אנחנו רואים כזה דבר, מה טקס ההמלכה שלו בוושינגטון די-סי, מה זה טקס ההמלכה שם? דבר ראשון, אני קיבלתי הרבה מאוד הערות שהוא לא נראה דומה לעצמו, ששם זה נראה מישהו אחר. אבל בוא נניח לזה, נניח שזה באמת אותו אדם. אנחנו יודעים שהפנטגון זה אחד מהזרועות החשובים ביותר של הסדר העולמי החדש. הוא גר בווירג'יניה, ליד הפנטגון. הם יכולים לביים מקום. אם הרעיון שלו זה לקחת, להגיע לירושלים, ליצור איזה מישמש, מוסלמים שיגיעו ונוצרים שיגיעו, ויגיעו לשם כל מיני בני דתות שונות ומשונות, וכולם ככה יבואו כגויים וכיהודים וביחד עם מוסלמים, עם הכל, אז השאלה היא, מה הוא עושה? הוא מחכה טקס שאני מכיר מהוותיקן, של ניסיון לאחד וליצור דת עולמית, ושתתאים לסדר העולמי החדש. אז האם יכול להיות שהוא מהסדר העולמי? אני לא שומע מסדר של מלטה. יש לו תרוצים, לא, יש מסדר טוב, יש מסדר רע, אני לא מאמין לזה. Knights of Malta זה Knights of Malta. זה כמו אותו רב שהגיע, שהיה שייך למסדר אבירי מלטה והגיע לבית שמש. תבין, זה אבסורד. הוא שייך לארגונים של הבונים החופשיים. ובסופו של דבר הם כולם תחת יד האילומינטי. כך תוך כדי שאני מדבר איתו, ככה מסיח לפי תומו אצלי בבית, אני מדבר איתו על הסדר העולמי, אומר שעל זה אנחנו לא מדברים בקול רם. מה זאת אומרת, על זה אתם לא מדברים בקול רם? מי זה אתם שלא מדברים על זה בקול רם? הרי זה מופיע בכל האינטרנט. החשדות אצלי התחילו להתפתח, שטקס כזה יכול להיות בהחלט מבוים, בעיקר אם יש שם גנרלים שמגיעים מהפנטגון וכל מיני טיפוסים, שזה יכול להיות בהחלט טקס מבוים. כדי ליצור מצב שבו הם יכולים לפעול, ובעיקר אם אתה מסתכל על Knights of Malta והמטרה שלה, של כל המסדר הזה הוא בעצם כיבוש ירושלים עבור הוותיקן, אז מי אמר בשעה כזאת שאנחנו חושדים
וכל מיני אנשים חפרפרות, וזה שהוא בכלל לא, זה שליח של מי יודע מי, כדי להגיע לכאן. בעיקר אם אתה רואה שרלטנות, ואתה רואה חוסר יושר, התנהלות לא נכונה, בחילול שבת, שהוא אמור והוא יודע מה אסור ומה מותר, ולימדנו אותו, אתה מבין? כאן אני מושך את ידי מהמלך, ואני מכריז על זה כבר עם ועדה, שנתתי לו את ההזדמנויות, התנהלתי איתו כמו שמתנהל עם כל מקרה אחר, עמדתי בגבורה כנגד מי שניסה להטריס נגדו כדי שתהיה לו את ההזדמנות המתאימה, ובסופו של דבר הוא לא הוכיח את עצמו, וברגע שהוא לא הוכיח את עצמו ואני מחויב לציבור כדי שלא תהיה פה לא משיכות שקר, לא נביאות שקר, לא דת חדשה, אז אני בא ואומר את זה כבר למה ודע, כל מה שקשור אליו, אני פשוט מאוד לא לקבל גם מי שבא כוחו, או לא יודע מה, איזה מזכירים או מזכירות, או אנשים שבאים מטעמו, אין לזה שום קשר אליי, לא לשמוע אליהם, ולא לעזור להם. מה כן לעזור? כן, לדעתי יש מקום לעזור לשבטים, אבל לא דרכו. הוא לא האדם הנכון. אני גם נזכר כשנכנסתי לרב רובן אלבז. אז רב רובן אלבז באמת, אתה יודע, הוא נחמד לכל מי שמגיע אליו, הוא קיבל אותו בצורה יפה, נתן לו מתנה חומש. לא משנה שהחומש הזה נשאר פה אצלי בבית. הוא לא לקח אותו. אבל לא משנה, הוא בסופו של דבר, אחרי כמה ימים שאני מגיע חזרה לרב רובן אלבז, אומר לי, הרב עשור, כשהגעתי לרב חיים קניאסקי עם הנושא של השבטים, הראיתי לו, והוא פסק גיור לחומרה וכו', אז הוא אמר לי, תראה איזה יופי, אתה הגעת רב חיים קניאסקי וקיבלת את הפסקים האלה, באמת התצמד לנושא הזה של השבטים, אבל תעזוב את האיש הזה, את המלך הזה, עזוב אותו, אתה תפגוש אנשים יותר חשובים ויותר... הוא אמר את זה עוד הרבה לפני, הוא היה אחד מהראשונים שאמרו את זה. אני מסתכל על זה היום אחורה, אני אומר, פשוט לא רב רובן אלבז, ברוח קודשו ראה את הדברים. אז אני באמת, זה צייר אותי מאוד. היה לי קשה לדבר בציבור. זה לא סתם שאני ככה נעלמתי, אני לעצמי ככה נפגעתי אחרי שהשקעתי בראש חודשיים, וקנינו לו, ועשינו לו, והסתובבתי. אני למעשה הפסדתי את הכולל שלי. למדתי אצל הכולל של הרב יעקב הלל. נאלצתי לצאת החוצה כדי לעזור לו ולטפל, והיה לי, בוא נאמר שהפסדתי המון. אבל אם זה היה צריך להגיד משהו טוב לפחות, אז מיכה, אני רואה שמתנהל ממש הכל מאחורי הגב, הכל עם תככים, הכל עם שרלטנות, הכל עם ומשיכות ונבואות שקר. הוא מדבר איתי על זה שהשם דיבר איתו, והשם אמר לו, ושאמרו לו שהוא המשיח, והאיפות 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 והאיפות, והוא מנסה כל הזמן לתת הוראות, מכיוון שהאיפות אמר, אז תעשה ככה. והניסיון שלו לשלוט עלינו עם האיפות, במקום לקבל ולהתבטל לדעת תורה, הוא גורם אותי להבין שבעצם האיש מביא את תרבות אפריקה לפה, אפריקה הפגנית לפה, ולא להתבטל לדעת תורה כדי באמת להתקדש ולעזוב את דרכו כסל למו מאפריקה. הרב, את למראה עד עכשיו חילקתם יהודים שהיו במנזרים 40 שנה, 30 שנה, הוצאתם יהודים מכל מיני מקומות של נצרות, מכל מיני מקומות של מוסלמים. הגעתם לכל העולם, לכל מיני מקומות, והצלחתם ממש לעשות את אפחן הרבה יהודים מסכנים שטבעו בתוך השחת של הגויים, של הנוצרים, של כל הדברים האלה. איך לא הרגשתם שמשהו פה יוצא, לא נראה לכם? אני אגיד לך משהו, תראה, אני... הוא למד את הקודים, זה לא דבר פשוט, הוא פה מדובר פה וכנראה בשחקן מקצועי. הוא חי בארצות הברית, הוא למד תיאולוגיה, הוא למד מדינאות ופוליטיקה, האיש לא בא סתם, הוא קיבל אימון, והוא לא פועל סתם, הוא פועל לפי תוכנית. יש מישהו מאחוריו עם תוכנית מסודרת שמנחה אותו ומשתמש בשיגיון גדלות שלו. ומנחה אותו איך להגיע ליעדים של, לדעתי, הסדר העולמי. האיש חבר במסדרים, מזדר של הבונים החופשיים. ואני אומר עוד פעם שכנראה פה זה היה מתוחכם, ואני שמח
שלפחות את המשיח, אני זוכר שיחה בינינו, ביני לבינו, שאני שאלתי אותו, שמעת על הארגון של הבנים החופשים, אולי בוודאי הם פנו אליי, אמרתי לו, מה הם רוצו ממך? אבל הם ביקשו ממני שאני המשיח של כל הדתות, של הדת העולמית. זה מה שהוא אמר לי. אמרתי לו, והסכמת? אמר לי, לא. היום אני לא מאמין לו, אני מאמין שהוא כן הסכים. להיות המשיח של כל הדתות. ואני רואה שהוא פועל ככה. כחלק מהארגון של הבנים החופשיים, כנראה פנו אליו, הוא האיש שאליו הם כיוונו שהוא יהיה המשיח של הדתות, כדי לאחד את הדתות. והוא מנסה. לכן הוא מנסה להביא מישמע של מלאכים לכאן, ותראה, הנקודה היא שכל העשייה שלו היא בכיוון אחד, עם השקפת עולם מאוד מסוימת שאני מזהה אותה, קשורה לארגון הבונים החופשיים. ואגב, קבר דוד המלך הוא מוקד הקונפליקט. אם הוא כל פעם הגיע, בפעם החמישית, בפעם החמישית אני פוגש אותו שם, זאת אומרת שהוא הגיע כל הזמן לשם על מנת למצוא ולחפש הזדמנויות להיכנס שם. ותשנחו אותו לאן להגיע, שזה מוקד הקונפליקט, ומשם תתחיל לפעול ותנסה למצוא איזה קצה חוט, מבין? קצה החוט שלו היה... אתה אמרתי ברב, שהגיע לירושלים, הוא היה עם שני שומרי ראש על קבר דוד המלך. כן, הוא הגיע עם שומרי ראש, נכון? אז מה? אני אשאל אותך שאלה, אפשר לביים דברים? יכול להיות שהוא ביים את הדברים. אני לא, היום אני לא רואה, אין לו מילה אחת של נאמנות מבחינתי. אני אשאל שאלה פשוטה. אשתו אומרת, ואתה יכול לראות באינטרנט את אשתו מדברת. אני לא יכול, כי אנחנו כולנו בקו הזה של כל הגיוני. אני רק אומר לך, לתוך החקירה בדקנו מה אשתו אומרת. אשתו אומרת שהיא גרה איתו במרתף עלום בשנת 2005 בווירג'יניה. והוא טוען שבשנת 2005 הוא היה מלך באפריקה. הוא כינס את כל מלכי אפריקה. תגיד לה, יש עוד לך שאלה. אותה אישה שהייתה מיס בהאמאס והייתה נשואה לו ב-2005, היא אומרת שהייתה נשואה לו והוא חי איתה בווירג'יניה, וזה מרתף עלוב. הוא טוען שהוא היה מלך באפריקה. הסתירות שהתחילו להתעורר אחרי חקירה ארוכה, אני אומר, הן סתירות שלא יאמנו. אני אגיד לך משהו, אם יש את כל השושלת של 17 מלאכים, הוא לא מופיע שם, כאילו מישהו עושה בדווקא. הם עשו לו בדווקא, הפרופסור הזה חיפש שאיזה מלך אחד לא יופיע שם. מה פתאום? שרק השרביט שלו לא יופיע וכל 17 השרביטים יופיעו. זה שרביט אחד שעובר מדור לדור ושוב, כמו שמחזיק אותו, הנה זה השרביט שעבר מ-1663. לא נכון. כל מלך היה לו שרביט, 17 שרביטים. אנחנו לא רואים שרביט שעובר מדור לדור, אנחנו רואים גם 17 מלכים ולא מופיע. אז יש שם איזה גף קטן, זאת אומרת, היה מלך עד שנת 92, ורק בשנת 97, פולי בבן נכנס לתמונה כמלך, כמצ'יף בטוגה, לא מלך, אין מלכים, כצ'יף. אז מ-92 עד 97, יכול היה להיות פה איזה משהו, אבל בוא נבדוק מה הוא טוען. שטקס המלוכה היה ב-94, אז 92, 93, אני אומר, דבר, 94, ואז הוא אומר לי, באופן אישי כאן אצלי בסלון, מ-94 שהומלכתי, עד 97, לא חזרתי לטוגו. אני הייתי בארצות הברית, השלמתי את הלימודים שלי שם. אז מ-94 שהוא הומלך, נגיד, עד 97 שהוא נשאר שם, כן? הרי ב-97 הוא כן חזר, אבל שם היה מלך ב-97. מ-97 עד היום הוא הולך שם פולי בבא, איך הוא יכול לחזור ב-97 ולהיות שם מלך? הסתירות שלו הן סתירות אחד אחרי השני, אחד אחרי השני, הדברים שהוא אומר הם לא קונסיסטנטיים. ואני, למרות הכל, שתקתי את שני, עד שהוא גדיש את השיעה, הדברים כבר, הסתירות כבר לא יוכלו יותר להיות מיושבות בשום צורה שהיא, וגם לא בצורת ההתנהלות שלו וההתנהגות. אז אני הרגשתי ש... חס וחלילה יצאה תקלה מתחת ידי. קצת נפלתי ברוחי, אני אומר לך את זה כך. היה לי קשה להתגבר על עצמי. כאילו,
חיכיתי עוד קצת לראות, אולי אני טועה, אולי משהו ישתנה, אולי באמת, אולי אני טועה באנליזה שלי, ואני לא רואה את זה, אני רואה אותו להמשיך עם הטעויות שלו, עם השעותנות שלו, עם השינרור הכפייתי, עם החוסר שמיעת שבת, עם המניפולציה, עם המשיכות, עם הנביאות שקר. אז אני לא יכול לתת לזה יד. בפעם האחרונה כשהוא הגיע לארץ, אני רבתי איתו. אני לא דיברתי איתו, התקשר, אני לא הסכמתי לדבר איתו. הוא נסע לדבריה, אני לא הסכמתי לדבר איתו בגלל דבר אחד, כי שמעתי את האנשים שהושפעו ממנו, צריך לדבר עליו כעל משיח. נשים, שתי נשים, שהן אחיות, צריך לדבר עליו כעל משיח. אחת מהן שמה אפילו את התמונה שלו בפלאפון הלא קשר שלה. למרות שהיא מאשת השאלים, כן, לא משנה. אבל היא שמה את התמונה, היית מעלה בדעתך שאישה תשים תמונה של גבר אחר כתמונת שומר מסך שלה. היא פשוט האמינה שהוא המשיח. היא עדיין מאמינה שהוא המשיח כנראה. קודם כל... אני ניסיתי, אם הנשים האלה לא היו נכנסות לתוך התמונה והפכות, ועושות את כל רצונו, בלי ביקורת, אולי הייתי יכול ביני לבינו למשוך אותו מהסית רחה ולהכניס אותו לקדושה. אבל הם פשוט נטלו את הרסן, הם פשוט נכנסו כמו מקל בעגלה, צריכו למרות את כל רצונו, בלי סיבה שהוא יצטרך לעבור ביקורת רבנית. אז הוא פשוט עשה מעקף, התחיל להתנהל איך שהוא רוצה. ומלא זה יצא מכלל שליטה, אני לא יכול להוביל אותו לשום מקום. פשוט, אני כרגע חותך. הוא אומר בשום פנים ואופן, אין שום קשר עם המלך הזה, הוא לא מלך, גם מלך גולה הוא לא, יכול להיות שהוא רק שייך למשפחת מלוכה, אבל מלך הוא לא היה. גם אפשר להתלבש ולעשות הצגות, תכן מאוד ואני ראיתי הצגה כזאת, שהוא ביקש שיתפרו לו, ומי שהלכה וקנתה בנק ותפרה לו, זה משהו, הוא לקח את המשהו הזה והלך לדימונה, עם איזה כובע שחבר אחר נתן לו, כשראה, כאילו, אומר, משחקים, משחקים, משחקים עד אינסוף, עד שהקטי אותם. האיפוד שלו דאג כל כך הרבה, בכל מיני עניינים. אם זה היה בענייני שידוכים, אם זה היה בעניינים של המשפחה שלי, אם זה היה בעניינים של רב ברלנד, הוא טעה וטעה וטעה וטעה. כך שאני לא רואה את האיפוד שלו ממקור הקדושה, אני רואה את המקום של הסדרה אחת. אני לא רואה אותו מתחבר לקדושה, אלא אם כן הוא ממש נוטש את האמונות שלו, ואת זה אני לא רואה איך הוא עושה את זה, כי הוא ממש צמוד לכהנים שם, וכאילו הכהנים של, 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 של האיפוד הזה, ושל הטקס הזה שם שהם עושים, וזה ממש פשוט מאוד, כל דבר הוא שואל אותם, הוא לא יכול להתנתק מהם, כך שהוא אוחז בשני הסעיפים, וקיים עלן, במסכת סנהדרין, שרבי שמעון בר יוחאי אומר שאפילו שבטים, שבטי ישראל, לא כולם נגלים. רק אם הם אוחזים מעשה אבותיהם בידיהם, אבותיהם שעבדו עבודה זרה, והם גם כן יחזיקו בעבודה זרה, אז הם לא יגלו. ואם הם עושים תשובה שלמה, ונוטשים את האמונות האליליות שלהם, רק אז הם כן יגלו. ואת יש פה התניה, שמתי השבטים כן יגלים, מתי לא, לפי רבי שמעון בר יוחאי. כן, אז לכן, בכלל רבי עקיבא אומר, עשרת השבטים לא יגאלו, כן, אבל זה, ואני לא מדבר על זה. טוב, רבי שמעון בר יוחאי אומר שיהיו שבטים שיגאלו, מי כן יגאל? מי שינטוש את אמונת האלילות האפריקאית, או לא משנה מה שזה לא יהיה, של אומות העולם, ויבוא ויכנס לתוך בית הקדושה. אבל אני לא רואה שהוא עושה את זה, אני רואה אותו נצמד חזק מאוד, משתמש בזה ככוח, מנסה ליצור מניפולציה דרך זה, ומנסה להשתלט על משתלט כבר על נשים ועל אנשים, ומנסה להחדיר אלילות, את האלילות הזאת פנימה לתוך ארץ ישראל. אז אני, כמו שאמרתי, מזהיר, חוזר בי בעניין שלו, השבטים, כן, המלך, אי לא מלך, ואיתו אני לא עושה שום עסקים, ואני מזהיר את הציבור מישראל מכל מגע איתו, כי האיש לא קשה. זה מאוד מזעזע, בעיקר שאנחנו נפגשנו איתכם ושמענו וראינו דברים,
דיברנו. ומזעזע. רוני, אני רוצה להגיד לך שתדע שבחג סוכות יגיעו לפה המון נוצרים. הם עושים את זה כל חג סוכות. הם לא מגיעים 300. הם מגיעים עשרות אלפים. האירוע של המלך יגורניש בן גורניש לעומת האירועים שלהם. אני הרגעתי כל הזמן את ההפגנות נגד הכנסייה הפרוטסטנטית, נגד הכנסייה האבנגליסטית, הפנטקוסטלית, כל חג סוכות. בשנים האחרונות הרגענו כמה וכמה הפגנות. שלטים, ג'יפים, התלמידים שלי, כן, באנו ועשינו הפגנות. אבל אני יכול לומר לך שכשגם אותם נוצרים, פנטקוסטלים או אבנגליסטים, הם מגיעים לכותל הדרומי, הם צועקים שמע ישראל. כך שזה לא ביג דיל, אתה מבין, אם יבואו גויים ויצעקו שמע ישראל, הם גם צועקים שמע ישראל, גם אבנגליסטים. לכן זה לא דבר שצריך להרשים אותנו. מה שצריך להרשים אותנו זה דווקא אם יבואו שבטי ישראל, שכן שורים תורה ומצוות, עם ציציות וכיפות ועם ארבעת המינים שלהם, והם יבואו לפה ולתפילה והם יתקעו שמה ישראל, אז אתה תראה באמת חיבור, אנשים יבינו שיש שבטים באפריקה, הוא לא רוצה את הדברים לטובת השבטים, זה לא מעניין אותו בכלל. הוא לא נאמן לרעיון של השבטים, הוא נאמן לרעיון של המלאכת עצמו, לאגו הפרטי שלו, לא רואה אותו עושה קידוש השם, אני רואה אותו עושה חילול השם. לכן אני מתנתק אותו לסיפור הזה. לא אעזור לו, לא ישייך לזה. טוב, אז אין לנו מילים, אנחנו פשוט מנסים להקל את הדברים האלה. בעזרת השם שנתבשר בשורות טובות, ודבר שני, אנחנו רואים ששנה זאת שנת גאולה, כנראה זה חלק מהדברים שמתנקים, מתנקזים לפני שהמשיך מתגלה. המסך עולה, ובעזרת השם אנחנו נראה המשך האמיתי יתגלה בקרוב. תודה רבה לרב. אמן, אמן, אמן. אמן ואמן הוא שבאמת שזה המשך האמיתי, ולא הזיות של משיכות, ולא טעויות של משיכות, ולא כשלים, כי עם ישראל נפגע מאוד קשה משבתי צבי, מאוד קשה מישו, מאוד קשה משרשרת שלמה של משיכי שקר, כמו יעקב פרנק ועוד, לא צריכים עוד אחד. לא צריכים עוד משיח שקר אחד שיבוא ויזיק לעם ישראל. אגב, כל המשיחי השקר האלה עומדו בקצרות שנים, אבל הם יזיקו נזק גדול ביותר לעם ישראל. אנחנו לא רוצים שזה יחזור על עצמו הפעם. כן. טוב, תודה רבה הרבה על הסור, בגלל השיעור אנחנו נהיה בקשר, ושהשם יברך אתכם שתתרוששו ותחזרו חזרה לעזור שיעורי תורה בכל הגאולה. אמן ואמן. תודה. יישר כוח.